בפרשת בו אנחנו קוראים, הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו לבקש מהעם שלפני יציאתם ממצרים יבקשו מהשכנים, ושאלה אישה מאת שכנתה, לקבל דברים יקרי ערך בהשאלה, לא במתנה. כי הרי לפי התוכנית, לפי הדרישה שהוא הציב לפרעה, הוא ביקש רק ללכת 3 ימים מחוץ למצרים, למדבר סיני, ולחזור מיד. כלומר, ברוטו 6 ימים. 3 ימים ללכת, 3 לחזור, אולי יום אחד שם לעשות את הטקסים הדתיים, הקורבנות וכדומה. זאת אומרת, הם חוזרים. אי לכך, הדברים שהם מבקשים זה שאלה, שואל. וזה למה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לאותו זקן, לאברהם אבינו, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. אם כן לקיים את זה ברכוש גדול, תבקשו דברים. מסופר בגמרא שבימי אלכסנדר מוקדון, המלך היווני ששלט בכל העולם, מאנגליה במערב ועד הודו במזרח, בכל העולם, מפורסמת האמרה שלו שהוא אמר בגיל 30, כמה חבל שאין יותר מה לכבוש כל העולם. אז באו היוונים ובנו בית משפט בינלאומי, כמו היום. בית משפט בינלאומי בהאג. אולי זה היה בהאג, אני לא יודע. ושם באו המצרים ותבעו למשפט את היהודים. הבית השני, תקופת הבית השני. הם באו וטענו, היהודים ברחו ממצרים, וגנבו לנו מיליארדים. הם ביקשו משכנים כלי כסף וכלי זהב, נתנו להם. נמלטו עם הכל, הבטחו שהם חוזרים, וזאת רק שאלה. והנה אנחנו מגישים כאן חשבון משוער של סך הגניבה. דורשים את הכסף. לא ידעו מה לענות. היה אחד, קראו לו גביע בן בסיסה. הוא אמר, אני אלך. אם הרווחתי, הרווחתי. אם לא הפסדתי, תגיד, רגע, מי זה האיש הזה? לא היה לו פיקוח, לא שלחנו אותו בכלל. בא הוא, ואמר, טוב, אני אעשה לכם חשבון. רגע, מאיפה אתם יודעים בכלל ששאלו, יש לכם ראיות, עדויות, מסמכים? לא. כלומר, כתוב בתורה שלכם, של היהודים. פורש. אמר להם, רגע, מה שכתוב בתורה, הכל נכון? בטח, יפה. בואו אני אגיש לכם חשבון, 400 שנה, כפול 600,000 עובדים, אולי גם אנשים עבדו, אבל הגברים בטח, שכר עבודה יצא פי 10 מכל מה שהם הגישו בחשבון. הם ראו שהם הלכו לתיק, לתביעה, קוראים זה היום תביעה שכנגד. העובדים הגישו תביעה שכנגד. על פי 10, ברחו מיד מבית הדין. ברחו מיד מבית הדין. זה הסיפור. אבל כאן נשאלת השאלה יותר קשה. מה פתאום שאיזה מצרי ייתן לך משהו? ויקוצו מפני בני ישראל. לא יכול להסתכל עליהם. וזה עוד לפני מאות שנים. לפני שהתחיל הניהוי. ישר בהתחלה קראנו בפרשת שמות, והקוצו.
זרקו את הילדים לים. אותה גרוע אפילו מהחמאס. שחטו תינוקות, רחצו בדם שלהם פרו. אז הוא יבוא לאיזה מצרי, שכן, אהלן, מה שלומך, וככה. תשמע, אני צריך לצאת, יש לנו טקס דתי, צריך איזה טבעת זהב, לא יבוא ללוקים ככה, בלי טבעות, בלי נזמים, כל התכשיטים של אותה תקופה, והאישה בטח צריכה איזה סמלת חופה ככה לעניין, משהו רציני. וייתן לו, ייתן לו שתי ביתות, תגלגל אותו במדרגות. לא מספיק עצית לי דם, צפרדיע, כלים. לא מספיק עשית לי כל המכות, אתה עוד בא לבקש מתנות. ותראו מה כתוב. ובני ישראל עשו כדבר משה, וישלו ממצרים כלי כסף, כלי זהב ושמלות, לא איזה סנדלים קרועים. אחי, אחי. למה עשו את זה? הרי כל אחד מבין שזה לא הגיוני. כדבר משה. הם צייתו מה שמשה רבינו אומר, אמן. דבר המפקד קוראים לזה. הבנת, לא הבנת, תמלא פקודה. אז משה אמר לבקש, בקשו. וכאן קרה הלא יאומן. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. וישאילום. וינצלו את מצרים. רש"י. וישאילום. מביא רש"י את דברי המדרש. אף מה שלא היו שואלים מהם היו נותנים להם. אתה אומר אחד, תו שניים. אתם שומעים? הלא יאומן. באה אישה, בקשה איזה סמלה יפה, ככה, משהו, משהו. אמרה לה, תשמעי, יש לי דווקא שתיים, שלוש סמלות, אולי את רוצה, בואי תמדדי, אולי מתאים לך. באה לבקש לכסף מהמשכן שלו, תשמע, תבוא לי איזה טבעת, ככה, איזה אבן חן, משהו, כך. למה, יש לך עשר אצבעות, למה אתה לוקח אחד? אולי תיקח ככה, שלוש, ארבע, מה שיפה. למה זה קרה? והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. יש מונחים אובייקטיביים, יש מונחים סובייקטיביים. יופי זה מושג אובייקטיבי. אתם תקחו דבר, יצירה כלשהי, ציור כלשהו, סמלה, ואתם תראו שרוב האנשים יגידו יפה, לא יפה. שזה אפילו כללים. מה שקוראים חיתוך הזהב, עוד כמה מונחים. ככה, מראה הניסיון האנושי. יש מושג קוראים לו חן. חן זה בלשון חינם. חינם. כלומר, תופעה שאתה לא יודע להסביר למה. יש אדם, כל המעלות, איש, אישה, יפה, גבוה, לא, לא מסמפטים אותו. ויש אדם אין לו כלום, מסכן, גיבן, אני, הוא מוצא חן. מוצא חן, חן זה בחינם. סימפתיה על ההסבר. זה כתוב גם אצל אסתר המלכה. ותהי אסתר נושאת חן וחסד לפני כל רואה. יש מחלוקת, אם בכלל הייתה יפה, יש אומרים למה נקרא שמה הדסה, הייתה רוקת כמו הדס, בכל מקרה הייתה מבוגרת, מחלוקת בגמרא ובגילה כמה, היא מצאה חן. דהיינו, אדם לא יכול לומר לך למה הוא מוצא חן ולמה הוא לא מוצא חן, זה נקרא חינם. אדם יכול לומר לך למה זה יפה ולמה זה לא יפה, למה הבניין הזה הוא ארכיטקט מדרגה ראשונה. בעניין מדהים, כל אחד אומר את זה, כל חבר השופטים קבעו זה הבניין הכי יפה שנבנה בשנה האחרונה. ויסבירו, חלונות, הפרופורציות וכדומה. אבל אין אדם יכול להגיד למה הסמלה הזאת מוצאת חינה וזה לא, למה האדם הזה כן והאדם הזה לא, אין לזה הסבר. לכן זה נקרא מונח סובייקטיבי, שורש חינם. אז זה מה שכתוב כאן. אנחנו חושבים שאנחנו שולטים במערכות שלנו. ואז אפילו נתחיל בקנייה. מכונית, הרבה אנשים קונים אותה. היא מוצאת חן ביניהם.
או אפילו מנהלי דרגה, בשידוכים. פלונית, הבחור הזה מוצא חן, אלמוני, הבחורה, זה לא, אתה שואל למה, אין לך מה לשאול אפילו. אם אתה שואל, אתה טיפש. כי אתה שואל על דבר שאין לו תשובה. חן זה סובייקטיבי, פירושו השם נותן לזה בראש, כאן נחזור. אנחנו חושבים שאת מי לאהוב ואת מי לשנוא אנחנו קובעים. לא. הכל הקדוש ברוך הוא קובע. הכל בידי שמיים. כולל את מי אתה תאהב ואת מי אתה תשנא. כולל. שלא תהיה טעות. אם לאהוב או לשנוא אתה קובע. כי זה בידי שמיים. כתוב לא תשנא את אחיך בלבביך. אבל הקדוש ברוך הוא יכול למנוע אותך מלשנוא את האיש הזה, ואתה תפנה את אפיק השנאה לאיש אחר. אם לרצוח או לא לרצוח, אתה קובע. אבל את מי תרצח, אלוקים קובע. איך? הוא לא קובע שאתה תרצח את פלוני. הוא מונע אותך מלרצוח את זה ואת זה ואת זה. בואו ניתן דוגמה. גנב מחליט לגנוב. קודם. אלוקים לא מתערב לו בשיפוט האישי, אינדיבידואלי, כי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. ואם הוא מחליט להיות גנב, עסקו שלו. אבל ממי לגנוב אלוקים קובע? איך? בצורה נגטיבית, לא פוזיטיבית. כלומר, הוא מחליט, כאן הבית הזה, כאן גר איזה איש עשיר, משהו מיוחד, הוא כנס וכדומה, וחשוך, הכל חשוך, סימן שהוא לא נמצא, אני בכלל שמעתי שהוא בחוץ לארץ, והוא מתכונן. פתאום מגיע ניידת כאן. מקרה, לא הזיקו אותה ולא כלום. טוב, הוא רואה כאן ניידת, ברור, הוא לא יכול לגנוב. הוא חפש איזה קורבן אחר. הלך, חיפש עוד איזה בית, גמרנו, כבר התכונן, הוא והחבר שלו טפס על הגדר, כל מה שצריך. פתאום, איזה מישהו קם בלילה לשירותים, נלקו האורות וכדומה וכדומה, זהו. כבר השם מונע את מי שכדומה לא רוצה, הוא לא יכול לעשות לו כלום. בדרכים כביכול מקריות. ואז הוא יגיע לאיזה בית שהקדוש ברוך הוא לא שם עליו את ההגנה, לא שם לו את גורמי הרתעה, ואז או כולם ישנים, או כולם בחוץ לארץ, או כולם אני יודע מה קרה להם, הוא נכנס, גונב, יוצא, כן הזקה, לא הזקה, הכל יוצא. כי הקדוש ברוך הוא לא שם שמירה, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אבל אם לא יצווה לך, כל פוגע יכול לפגוע בך. זה מה שאמר יעקב אבינו, אם תיקחו את בנימין וקראו אסון בדרך, שהשטן מקטרג בשעת סכנה, ואומר, אין לך את הזכויות להינצל. אותו אדם שפלוני רצח אותו, או שדד אותו וכיוצא בדבר, או פצע אותו, לא הייתה לו הגנה. לא שאלוקים אמר לך תהרוג את זה. לא הייתה לו הגנה. ואם לא הייתה לו הגנה ויש בן אדם שיפגע בו, אז זה מה שיתרחש. כאן השם נתן את חן העם בעיני מצרים. כמו שלפני כן היה מצב הפוך. ויקוצו מפני בני ישראל, נמאסתם! אומר תהילים מסבר, הפך ליבם לשנוא עמו. אותם מצרים שלפני כן חיבבו את ישראל, היה יעקב, הוא היה יוסף, היו אחים, הכל היה. פתאום הקדוש ברוך הוא הפך להם את הלב. והם קיבלו רגשי שנאה כלפי ישראל. כלומר, הלב נשלט על ידי הקדוש ברוך הוא. הכל, זה החלק של הכל בידי שמיים. גם הדבר האינטימי ביותר אצל האדם, הלב שלו, הרגשות שלו. הכל נשלט בידי הקדוש ברוך הוא. ולכן אנחנו מבקשים פה נמצא חן בעיני אלוקים ואדם. למה כתוב המילה חן? לא כתוב ונהיה יפים, זה אובייקטיבי.
נמצא חן זה סובייקטיבי. אתה תיתן בלב של האנשים שיאהבו אותנו, אם אנחנו מבקש בקשה, שיעתרו לנו כמו כאן. זה בכל שטחי החיים. יש פלוני קונה איזה עסק, איזה ביזנס, מתווכח, מתמקח, והולכים לקראתו. אז מישהו אחר יבוא, לא אותו סוחר, לא מוותר לו אגורה אחת. למה? זה הכל בית השמיים. והשם נתן את חנם, י' כ' ו' כ'. והיה שילום. ולכן אומר רש"י, ההוכחה יותר מה שהוא ביקש אפילו. לאיזה שום היגיון. למה אתה נותן לו? אתה רוצה אחד, אני נותן לך שניים, שלוש. השם נתן את החן. ולכן, כל אחד מאיתנו, הוא צריך לדעת, זה כמעט אף אחד לא יודע, שלא תחשבו. שהוא מבקש משהו, זה תלוי ביד השם. חובת הלבבות מספר. פעם חכם אחד בא לשר וביקש משהו. ואמר לשר, אם אתה תיתן לי, אם אתה תענה לבקשתי, אני לא שוכח לך את זה כל החיים. היה אסיר תודה. אבל אם לא תיתן לי, אני לא כועס אליך. כי אלוקים לא רצה שתיתן לי. לכן הוא שם לך בלב להגיד לא, זה לא הוא. גם את הכן אלוקים שם לו, אבל כאן בא רגש שהתורה חייבה, הכרת הטוב. אבל אם אתה לא תיתן לי, אני יודע שזה אלוקים לא רצה שתיתן, לכן אתה לא רצית. מכאן שכל דבר צריך תפילה. תפילה. לכן אליעזר כלל בתפילתו מי זאת הנערה, ושהיא תבוא במה וימצא. אבל באותה מידה התפילה אתה צריכה להיות שרבקה תסכים לבוא איתו. ולא סתם מיד, דבר לא צפוי, דבר לא מובן, גם לא לאישה מבוגרת. ודאי לא לילדה צעירה, לנטוש בית, הורים, משפחה, חברה. זה כלול בתפילתו של אברהם, זה כלול בתפילתו של אליעזר, וכדומה בה, תפילה. לכן כל דבר צריך תפילה. וזה נקרא ניסים נסתרים. ניסים נסתרים פה שאתה לא רואה שינוי בטבע, אבל זה יותר משינוי בטבע. שפתאום כל אותם רשעים, אכזריים, רעים, עשו ככה, עשו ככה. וזה הקדיש הוא מראה לנו. אותו ביידן, נשיא ארצות הברית, שתואר לפני חצי שנה, בכל העיתונות בעולם, כשונא ישראל גדול, גדול אבל, לא רוצה להיפגש עם ראש הממשלה שלנו, בטלפון לא מוכן לדבר איתו, פתאום הפך ליבו להיות אוהב ישראל. כל יום יומיים מדבר עם ראש הממשלה שלנו. נוהג בו כבוד. פתאום הוא הנשיא הכי לארג', הכי נדיב, הכי טוב שלא היה בכל תולדות ארצות הברית. מה שהוא נתן לנו. מיליארדים. ומעבר למיליארדים, חימושים שלא נתן לנו מעולם. את הנשק הכי מסווג שלהם. ששלח לעזרתנו פתאום נוסעות מטוסים שלא היה לזה תקדים. ודומה. מאיך זה? והשם נתן תחת. אנחנו צריכים לדעת שזה הקדוש ברוך הוא. כל אותם רואי שחורות שהתנהגותו של ביבי ועוד יותר אישיותו היא מחריקה את כולם, והטסט קייס זה ביידן, שלא מוכן לדבר איתו. שכמובן, השם ביבי. התשובה היא בדיוק הפוך. מי שהשם במה שיהיה וכולל את ביידן זה כל אורחי ההפגנות. כל אורחי ההפגנות של ליבו, שנאה תהומית, בתוכנו, הם גרמו שהקדוש ברוך הוא שם את השנאה בלב של ביידן גם. מי שזורע שנאה, קוצר את הפירות שלה. קוצר את הפירות. אבל פתאום ברגע אחד, בעת צרה ישראל מתאחדים, לאחר האסון הנוראי שהיה כאן, פתאום, הדם השפוך
מאחד את כולם, והתחילה אהבה ואחווה בין כל החלקי העם, אז זה נתן גם את האהבה בלב של ביידן, שפתאום התחיל לחבק אותנו ולנשק ולתת עד בלי די. לא נשמע בהיסטוריה, בהיסטוריה של ארצות הברית, שנשיא ייסע לאיזה מדינה כלשהי, שנתונה במצוקה, 3 שעות, מיד חוזר. הוא עוד זקן כזה בן 80. שהוא לא בשיא הבריאות, הוא מדי פעם לפעם הוא גם נופל. ייסע למאמץ כזה? התשובה היא, והשם נתן את חן העם. והשם נתן את חן העם בעיני ביידן ויבוא. מכל דבר אנחנו צריכים עוד אמונה. אז בן אדם צריך לדעת, הרבה פעמים מציעים למישהו שילוך או למישהי, והוא לא רצה אותי, היא לא רצה אותי, אולי אתה יודע למה, מה למה צריך לכן ביניי, אולי הניבה לא הייתה מספיק יפה. קודם כל, זה יד השם. אני מכיר אבסורדים שלא יאומנו. לא יאומנו. שאנשים לקחו בן בת זוג בהפרש גילים עצום. בכל מה שאתם רוצים, הפרשי גובה, הפרשי יופי, הפרשי אינטלקט, זה מה שאתם לא רוצים. שאם היו שואלים אותי לפני כן, הייתי אומר זה בלתי אפשרי, אבל זה קרה. שבחורה הכי יפה לקחה בחור הכי מכוער. או להפך. בחור הכי יפה לקח בחורה הכי מכוערת. אני מדבר אתכם על עובדות שאני מכיר. ואין לאף אחד הסבר, זולת החן, חן זה נקרא חינם. כך מסביר מהר"ל, בלי הסבר. השם נותן בלב של האיש, בלב של האישה. בלב של הקונה, בלב של המוכר. בלב של... ראיתי סיפור אמיתי, שהתיר בן אדם אחד, הוא הלך בניו יורק, הוא גר בניו יורק, ופעם הוא הלך בלילה מאוחר, מאוחר לבד, מרחוב. ופתאום הוא שם לב שמאחורה הולך רב איזה קושי אחד ענק. הם כמעט כולם צורכי סמים. כשאני הגעתי פעם ראשונה לארצות הברית, אמרו לי במחירים שלה, אז אולי עלה, שתחזיק לך לפחות $20 בכיס. אם לא אתה בסכנה. אם יבוא אליך קושי, יגיד תן לי כסף, אתה מוציא $20, אתה אתה לא עזב אותך. אולי אם זה כבר 30, זה כמה שעלתה הזמנה של סם, אני יודע. הוא צריך סם. אם תגיד לו אין לי, הוא לא מאמין אותך. הוא משכיב אותך בשביל לחפש לך את הכסף. משכיב איתך, אין בעיה גם להרוג אותך. תיתן לו, יעזוב אותך. וכן, אותו אדם חרדי, הוא רואה הולך הרב קושי גדול, ענק, הוא יודע מה לעשות. הוא מפחד להתחיל לרוץ, כי אז הרוץ, קושי ירוץ אחריו, הוא יודע לרוץ יותר טוב, תפוס אותו. הוא ממהר את ההליכה, לפחות להיכנס לתוך הבית, איפה הוא גר, ולסגור את הדלת של הלבי, של הכניסה. הולך, הולך, הקושי הולך עוד יותר. טוב, הקושי מגיע אליו. מסתובב, אומר לקושי, אדוני, מיסטר, זה וזה. מיסטר, אתה צריך משהו, מחפש משהו? הקושי פעם ראשונה בחיים שלו שמע שמישהו פעלה במילה אדוני, מיסטר. זה ריקח את ליבו. אמר לו, לא, אני צריך איזה כתובת ככה וככה, והלך, לא נגע בו כלום. אז הוא עשה את ההשתדלות, זה תדעו לכם. השתדלות. אם אתה נותן לו כבוד, אתה מוריד לו 50% מהרגש לתת לך מכות. הפוך. תוקפנות גוררת תוקפנות. אבל ההמשך הוא העיקר, השם נתן את החן שלו. אתה צריך לעשות השתדלות. יעקב אבינו עשה דורון, תפילה, מלחמה. אתה צריך גם השתדלות. השם נותן את הכל. ומכאן עלינו להבין
שכל עולם הרגש שלנו ושל כל אחד בעולם, הוא החלטה רגעית של הקדוש ברוך הוא עכשיו. עכשיו. ולכן אם אתה תתפלל להשם, אתה תראה שכל התוצאות ישתנו. ושוב, אני אומר לכם גם, לא רק בנקודת האמונה, גם בנקודת הניסיון. ככה זה, ככה זה. אם השם יעזור לך, אתה תמצא חן בעיני מי שאתה צריך. ואם השם לא יעזור לך, גם אף אחד לא יכול לעזור לך. לא שום השתדלות ושדכנים ואנשים וכסף ואני יודע מה. שום דבר לא יעזור. אסתר, השם נתן את חן אסתר. היא לא עשתה שום השתדלות. כל אחת ניסתה להתייפות שחשבו שחשוק בה. אסתר לא רצתה, מה היא צריכה את הגוי הזה? תזכו במגילה, אין אסתר דורשת כלום. אבל השם נתן אתכן אסתר. הייתי אסתר נושאת חן וחסד לפני כל רעיה. ולכן בחר בה אחשוורוש. תוצאה שיש לו צפה, שיש לו חלם עליה. כי לא הייתה בתחום הלוגיקה, לא. הייתה בתחום המיסטיקה. זה דבר של הלב. השם נתן אתכן. אמרו חז"ל, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. מסברים המפרשים, למה הבריות באמת אוהבים אותו? כי השם אוהב אותו. אז הוא נותן בעיני הבריות את ההרגשה לאהוב אותו. לכן כולם כולם צריכים לראות את המציאות ולהבין, כשישראל אוהבים זה את זה, גם הקדוש ברוך הוא גורם שאחרים יאהבו אותם. אהבו אותם כל המצרים! וכשישראל מתחילים לשנוא אחד את השני, אז הקדוש ברוך הוא גורם שגם הגויים ישנאו אותם. מה, רגע, עד הטבח, עד חג שמחת תורה, הם אהבו אותנו? היום אנחנו יודעים מסמכים. התוכנית הזאת התחילה להתארגן בפני 11 שנה. היא הייתה אמורה להתבצע לפני 7 שנים. היא הייתה מוכרה לצאת לפני שנתיים. אז למה זה לא קרה? כי השם ברגע האחרון נתן להם פחד. פחד. אז נבלו לפי אדום. למה? כי לא הייתה שנאה כזאת יוקדת. כשכאן נוצרה שנאה. ואני לא יודע למה לא מדברים על זה מפורש. כל הרבנים וכל החכמים. מה יש לעשות בוועדת חקירה? האמת לא רואים אותה. מי השם? ראובן שמעון הלוי? אתם המפגינים, אתם סוכני אויב, צריכים לקרוא להם סוכני אויב. לא אנרכיסטים, לא שמאלנים, אלא סוכני אויב, שממומנים על ידי כסף מאיראן. אני אומר לכם את זה בצורה ברורה. ככה צריך לקרוא לילד בשמו. התעוררו עכשיו, בחירות, מה בחירות? היו בחירות. התעוררה קבוצה של בעלי גאווה, וקוראים לעצמם אחים לנשק, קוראים לעצמם הייטקיסטים, שמטקיסטים. השם האמיתי שלהם זה בוגדים, סוכני אויב. וכאן אקספרימנט נעשה כבר. כשאתם יצרתם מצב שלא ב-75 שנות המדינה, עיוורתם את המדורה, כי תצא אש ומצא קוצים ונחל גדיש. אתם, מה אתם באים לשחקים? יש כלל שאומר שאדם גנב, ופתאום מתחיל לצעוק, אבל יש גנב, איך הוא ניצל? הוא רץ ראשון וצועק, תפסו את הגנב! אז אף אחד לא חושד שהוא הגנב. ועדת חקירה! מה ועדת חקירה? זה מה שהם לא אשמים. אתם אשמים, אין חקירה. יש עובדות ברורות, ואני לא יודע מה לא מדברים ככה. הגיע הזמן לחשוף את האמת. ועדת חקירה. צועק לפיד, מבקר המדינה פתאום בודק את זה, זה כבר בדיקה מטעם ביבי. למה? אתה צריך ועדה שלך, שמאלנים, כמו שמינה רמטכ"ל. כמה שמאלנים
עם דם על הידיים? מה? רואים את המציאות. זה כמו שבאדם את ראש ועדת חקירה עם, עם העיגול הזה בשביים עכשיו זה שמש וירח. טיפש, אם זה בלילה זה ירח. אם זה ביום זה שמש, צריך ועדת חקירה. לדעת שהכל מהשמיים, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לאדם אפשרות לראות את זה, לראות את זה. שמיים מספרים את הכבוד, כן, מעשי אדם מגיד הרקיע, לראות מתי השם נתן לנו חן ומתי לא. כשאנחנו מתגאים, קבוצה, מי אתם בכלל? לא, אנחנו מביאים את הכלכלה ואת הכסף, הייטקיסטים, שמעטקיסטים, אנחנו מדחים לנשק, אומר להם, אתם אחים, יאללה, בואו תתחילו ללחם. אתם הייטקיסטים? כמה אתם מביאים? מיליארד, 2 מיליארד, 7, עכשיו 150 מיליארד גרמתם נזק. כספי, עזוב את ההרוגים. אומר לך מה, עד היום עלתה 150 מיליארד. גם מדינה עשירה לא יכולה לרשות את עצמה לוקסוס כזה. עזוב את ההרוגים, את הפצועים, את הכל, בוא. למה? אתם טענתם, אתם מביאים את הכסף. נו, עכשיו תביאו 150 מיליארד הייטקיסטים. מה השפיל גיים? את אותם אנשים שמתגאים, אני עושה לי כזה, בוא, קוויץ', מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? הולכים לנשק, אנחנו מגינים על המדינה, נו, יאללה, תלכו. אוי ואבוי, למי שהקדוש ברוך הוא בא איתו בדין, מי יעמוד בדין? גם מלאכים מפחדים, ומלאכים יחפזון, וחיל ורעדה יוחזון. ויאמרו, הנה בא יום הדין, מלאכים, ומה יגידו קבוצי מטה? נפוחי גאווה וטיפשות. אמר הרבי רבי אלימלך, כל אחד יראה את מעלת חברו ולא חסרונותיו. זה מה שאנחנו צריכים להניק בינינו, בין כל אחד מאיתנו, לראות מעלות חברו ולא חסרונותיו. אז גם הקדוש ברוך הוא יראה את מעלותינו ולא את חסרונותינו.